טוב חברים, אני הבטחתי לכם קודם שתחבקו או לפחות תלטפו מדוזות, אז זה יקרה מיד אחרי שנקבל אחד לדוקטור אמים של מנגנונים שהם פשוט מתפוצצים לנו לתוך האור, ועוצמותים האלה לא יכולים להתפוצץ כשהם באים למגע עם האור במידה ואתה מרוח בתכשיר. אני הבטחתי לחבר'ה שהם מלטפים היום מדוזה, זה יקרה? זה תלוי בחבר'ה, מה ש... אז חברים, בואו איתי. אוקיי. שני ידיים, מספיק יד אחת. יד אחת. תמרח את זה, אתה מסודר. תגיד כמה... כמה צבעים של מדוזות יש? כי אני מכירה שקופה וכחולה. זה קרם הגנה נגד שמש בסוף צריך להיות. אוקיי. פעם הייתי במסעדה בלסווגאס, מסעדה יפנית. כן. שהיא וונס אונסו. לאורך כל המסעדה בר ענק. דודי. כל הבר היה קיר שקוף. כן. עם אקווריום, עם אלפי מדוזות סגולות שעשו. שקוף קסים. שזה 20 מטר. ואלפי מאות מדוזות. תראה מה הולך כאן, כבר שלושה מתנדבים. לא, אין לי מושג שאני אוכל אחרי זה להמליץ על זה לכל ילדי ישראל. זה אחריות. לא לגוע. מצוין, יאללה. שאני אוכל לתת אחריות על הדברים, אני ממליצה. דנה, טויה, גיא, טבלו את הידיים. אני אבוא מפה. קדימה, אוקיי. נגיד לך בבקשה. הוא משתפן. זה הקרם? כן. לכו על זה. דנה הראשונה, גיא, טויה. אומייגאד. המים לפחות נעימים. שום דבר? כלום? ג'ודי, זה מה שחזרת אותי, ג'ודי. It's very what? לא, לא. זה גם הפעם בשביל שנינו. It's hard? לא, לא מרגישים כלום. כלום? גם המים בטמפרטורה טובה.